אתה ראית את זה דרך אגב רואי? הסתכלת על ממש על האס שלו. אתה ראית את האופנוע שלי? לא. כן, אני אעשה את זה שאתה פלי. רק ראיתי אותך נלחם עם מישהו. אתה ראית שהגעתי לפה עם אופנוע? אוקיי, אני אכפת את השתי קילס שלי. ראית את שמאלה. נייס. אני נשמע כאילו יש עוד מישהו מעליו. יש עוד כמה אנשים פה. יש איזה אחד או שתיים פה ואחד פה. הוא מת לבד, הוא מת ישר, כן? כן. אתה יותר קבור בבית השני? כן, אבל יש לי יותר קבורות פה. ימין. קיצור, באתי עם אופנוע. נו. לקחת את הלודרופ. עצרתי אותו פה. Okay. ירדתי, הרגתי שני אנשים פה, חזרתי לפה, הרמתי את האופנוע, ואז הוא נעלם. האופנוע פה אבל. איפה? הוא ממש מולך. אוקיי, אין פה אופנוע. אין פה אופנוע. מגב לבגי. הם גב לגב. אין פה אופנוע, נו. אני לא יכול לעבור דרכו. אין פה אופנוע, מה זה עובר דרכו? אי אפשר לעבור דרך אופנועים. אין פה כלום, הוא נעלם.